בגן החיות גנחה שבצומת מנחה, החליט מנהל גן החיות, מר ארתור פיקולו, לאמץ לעצמו תחביב חדש, פיסול במים. לא, אני אף פעם לא מצליח לפסל את האף בצורה מדויקת. לא, לא, לא! מר פיקולו, אל תשאל מה קרה. הייתה שריפה שקילתה את כל גן החיות? גם, אבל זה לא קשור. מר פיקולו, אתה לא מאמין. מר פיקולו, מר פיקולו, אני... די, לא, לא, תשדרת לי במוח. מה קרה? המבקרים מתלוננים שהטוקי המדבר שוטה. איך זה ייתכן? הרי רק אתמול ניהלתי איתו שיחה ערה ואינטליגנטית. אני אמרתי לו שלום, שלום, והוא אמר לי זבל, זבל, פויה! איך יכול להיות? כי מישהו מרת לו את כל הנוצות, מר פיקולו. ועכשיו הוא בדיכאון, הוא לא מדבר. הוא יכול היה לעשות דבר כל כך אכזרי לצוקי. יאי, מר פיקולו, שלום. כאן מנכ"ל גן החיות המתחרה, נקחה. נקחה! גרנדה. אמילי. בת יענה טמנה את ראשה באוזני וסיפרה לי שהטוקי הברזילאי שלכם בדיקי כי הוא איבד את כל הנוצות שלו. תראה איזה צירוף מקרי מוזר, כי בדיוק הבוקר אמילי המקסימה שלי הביאה לי במתנה כובע עם נוצות מטוקי ברזילאי מקורי. זה אתם הראתם לטוקי את הנוצות. פשדרתי. לא, את הטה. תודה רבה. אני הייתי דורותי קלדרון. אני טסה. לאן דורותי? לאוסטרליה, למכור תמונות מדלת לדלת לאנשים פריירים. ביי. דורותי! מוכרחים לחשוב איך מוציאים את הטוקי מהדיכאון. כן, מר פיקולו. דורותי, אני אחשוב כבר על משהו. בינתיים תתקשרי לזחוח ולקק, הדוברים שלנו, כדי שיוציאו הודעה לתקשורת. יו, זחוח! יו, לקק! יו, יו, זחוח! יו, זחוח! יו, לקק! יו, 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 שלום לכולם. במסגרת ה... אנחנו... בכתב, בכתב, בכתב לכולם. אנחנו מקבלים תלונות של הטוקי המדבר שלנו אין נוצות. א', אני מכחיש, משמיץ, משפיל. ב', אני הייתי בכלוב של הטוקי היום בבוקר ומצאתי על הרצפה את הנוצות האלה. זה הנוצות מהקרית שלך, אתה הוצאת בלילה מהקרית את הנוצות. מאיפה זה? מאיפה הנוצות האלה? מאיפה הוצאתי אותן? מהקרית שלי? לא. לא. מהטוקי. מהטוקי, נכון? כן. לא. לא מהקרית שלי. התבלבלתי קצת. קצת התבלבלתי. הכל בסדר. בלבל? אם לטוקי המדבר שלנו אין נוצות, אני מוכן כאן ועכשיו לתלוס לעצמי את הפלולה הזאת מהאף ולאכול אותה עם קצ'ופ. הנה, אתם יודעים מה? הנה, ככה, הנה. סלסתי, אתם רואים? שם עליה קצ'ופ ואוכל. יותר טעים מציפס. תודה רבה, העניין סגור. יש שאלות? אין שאלות, מה שאלות? מה שאלות? אולי בשביל שאלות שאלה? די, את הפנדיחות שלך, אז תפסיקה. אף אחד לא... שום שאלות.